שלום יוצאות מן הכלל שלנו. אז היום אנחנו בשיחה על ערכים ועל הדרך שהערכים מתווים לנו all the way לפסגה. ולשם כך הזמנתי לאולפן יוצאת מן הכלל את רינת יוסף, שהיא סמנכ"ל משאבי אנוש, עו"ש ומטה ברשת הפארם והביוטי בי שופרסל, ואני גאה לעבוד לצידה ולעמוד לצידה. איזה כיף להיות פה. הרבה מאוד שנים אנחנו ביחד, 3 שנים כבר רינתוש? 3 שנים, מרגיש כל החיים אבל. וואו, לגמרי, יש חברות כאלה. עכשיו, זה הכי מרגש אותי בעולם, שאת פה מוטמעת בתוך הספר, ועכשיו היוצאות מן הכלל שלנו צופות בך כאן. את לא מבינה כמה אני שמחה להיות חלק מהיצירה הזאת, כי זה לגמרי יצירה של ספר כזה מדהים, שייתן ערך אמיתי לכל מי שתקרא אותו. איזה כיף. אז קודם כל יפה שלי, זה נורא מחבר בינינו, כי הרבה פעמים את ואני, בהרבה מאוד סיטואציות, היינו נשים יחידות בחדר, עם הגמוניה ורוב גברי, בישיבות הנהלה, בצמתים של קבלת החלטות. בואי נדבר על זה קצת. איך עשית את המסלול שלך, ואת אישה צעירה, למה שנקרא כיסא הסמנכ"לית? אז אני אתן קצת רקע. באמת, קודם כל אני בת 42, לא כזאת צעירה, אבל אני משתדלת כל יום להרגיש את הצעירות עדיין שבי. אז את ראשית דרכי התחלתי ממש אחרי צבא כנציגת שירות, ובעצם נציגת שירות בחברת תקשורת, אוקיי. ושם בעצם עברתי שורה של תפקידים, מתפקיד של אחמ"ש, לראש צוות, מנהלת מוקד ועד מנהלת אגף, והייתה איזושהי נקודה שהבנתי שתחום משאבי אנוש מאוד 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 מעניין אותי. היכולת להשפיע על התנהגויות של האנשים, להעצים DNA אנושי, לעצב תרבות ארגונית, מאוד סקרן אותי כל התחום הזה, והחלטתי שאני מכוונת לשם. אוקיי. אז זהו, באמת השתלבתי בתפקיד ככה בכיר בחברת השמה כדי להיכנס לתחום. ומזה עשור, אני בכיסא של הסמנכ"לית. כבר עשור, וואו, רינת, אז באמת התחלת נורא מוקדם להיות סמנכ"לית. נכון. ולהיות חברת הנהלה, אני מדברת על גיל 32. וחברת הנהלה, נכון. היית תינוקת, תכלס. כן, אפשר להגיד כזה דבר. 32, היינו ילדות. דרך אגב, אני נורא מזדהה איתך, כי אני בעברי גם כן, את יודעת, דיברנו על זה לא פעם, הייתי חברת הנהלה בקבוצת שסטוביץ', ובדיוק בגיל הזה, בגיל 30, בגיל 31 כבר הייתי חברת הנהלה, ורוב השנים באמת הייתי או בודדה, אישה יחידה, כמו שאת היום, או עם עוד אחת. ויש את האפקט הזה שנקרא האישה הנוספת בחדר, את בטח מכירה את זה, שכשיש אישה נוספת, יש לנו יותר ביטחון להגיד את הדברים שאנחנו רוצות, שיש לנו יותר את המקום הזה להשפיע. את מרגישה את זה? אני מרגישה את זה בדיוק במקום שאני, במקום הזר הזה, שאני מביאה משהו לידי ביטוי שהוא מאוד זר בסביבה הגברית. נגיד עולמות רכים וכאלה. אז לי יש איזושהי טכניקה, שאני מדמיינת את האישה בחדר, ואני לא אומרת שאני המיעוט, אני הרוב, למרות שאני היחידה. גדול. וכן, אז זה כבר לא נשמע כל כך אחר, ואם זה נשמע אחר, זה באמת ייחודי, וזו הייחודיות שאישה צריכה להביא. ידעתי שתביאי את הטיפה אקסטרה. אני רוצה להגיד משהו, אני חוזרת רגע שנייה, כי אני מאוד רוצה לחבר את זה באמת לערכים. שאלת אותי קודם איך הגעתי לעמדת סמנכ"לי והגיל, אז אני אגיד משהו על זה, ודיברנו על זה קצת לפני. אני חושבת שזה המקום של קודם כל לבחור כל יום להכיר בערך של עצמך. כי בגיל צעיר את יודעת, את מצליחה ואת אומרת, אוקיי, אולי חד פעמי, ובפעם השנייה את אומרת צירוף מקרים, ואז את מבינה שלא, דווקא זה העוצמות שלך, זה המוטיבציה הנכונה שלך, זה העבודה הקשה שלך, וברגע שאתה מכיר קודם כל בערך של עצמך, אתה כבר מאוד קל לך לשים שאיפות מאוד גבוהות. זאת אומרת, ואני נורא, מה שאת אומרת עכשיו נורא מתחבר למשפט שנורא מוביל אותנו בספר. זה משפט שאומר, לא צריך לעוף על עצמך בשביל להכיר בערך עצמך. נכון, זה לא בושה, וזה גם לא אומר להיות יהיר. בדיוק, זה גם לא אומר להיות יהיר. נשים תמיד מפחדות להיות שחצניות. בואי, לגברים אין בעיה להיות שחצנים, וכמו שאמרת, הרבה פעמים כשקורה משהו טוב, נשים לא יחסו את זה לעצמם, גברים ישר יחסו את זה לעצמם. גם כשמישהו אחר עשה את זה, נכון? לא ככה? אז באמת, כשאת חושבת על המנהיגות הנשית האישית שלך, אילו ערכים הובילו אותך לאורך הדרך, ואילו ערכים מובילים אותך עכשיו?
אני חושבת שמה שמתבלט במנהיגות נשית בכלל, ואני בפרט מאמינה בבולטות הזאת, זה כל מה שקשור באמת למנהיגות שהיא משתפת, מחברת, ויוצרת מה שנקרא מכפיל רווח. כן. נשים תמיד שואפות בעצם לייצר סינרגיה מיטבית, מכפיל כוח של כל הצדדים, וכך גם בסוף השלם גדול מסכום חלקיו, וזה משהו זה ערכים אצלי, כל השיתוף, ואיך אנחנו בסופו של דבר בעצם נייצר את הגדול הזה בגלל זה את רוח מצליחה גם במקצוע שלך. כן, כי באמת החוט המחבר הזה שצריך. נכון, בסוף לכל אחד יש כוח, וצריך להסתכל על כוח של כל אחד, ולייצר בזה את הדבר שיותר גדול. הדבר השני, זה באמת כל מה שקשור עם גברים, חשוב להם מאוד להיות עוצמתיים, זה המוטיבציה הפנימית שלהם, הכוח, נותנים הרבה מקום לאגו, לתחרות, לעוצמה, לכוח. אז אני חושבת שנשים גם מאוד חשוב לי מאוד עוצמתיות, גם אני חושבת כל אחד, אבל לנו כנשים, כערך חשוב לנו גם להעצים את הסובבים שלנו, להשפיע על האנשים סביבנו, לתת משמעות וערך לעשייה שלנו, שאני אגיד בזהירות לגברים אולי קצת פחות. את יודעת שכל מה שאת אומרת כמובן מגובה במחקרים, כשמסתכלים על סגנון ניהול נשי מול סגנון ניהול גברי, אז כל הערכים שדיברת עליהם באמת נורא בולטים בסגנון ניהול נשי. עכשיו בואי נדבר קצת על מנהיגות נשית. מה זה מנהיגות נשית בשבילך? את מגדירה את זה. אז כמו שאמרתי, זה בדיוק היכולת שלנו לקחת את החוזקות שלנו, שזה המערכות יחסים שאנחנו יוצרות, לחבר ולייצר מכפיל כוח של כל הצדדים. אני חושבת שזה משהו ייחודי שלנו יש, ואולי לגברים קצת פחות, כי שם באמת יש יותר מקום... כן, יותר אגו ותחרות. לאגו, לתחרות, לעוצמה אישית. זה לא שאנשים לא מתחרות, הן רק מתחרות בדרכים אחרות. נכון, הן בדרכים חכמות בסוף. כן, כן. אפשר להגיע להישג בכל מיני דרכים. לגמרי. השאיפה היא שההישג יהיה לא קטן מסכום חלקיו, אלא גדול מסכום חלקיו. לגמרי, ואת זה אנחנו יכולים להשיג רק אנחנו גשטלטיות. עכשיו אני רוצה, רינת, שניתן קצת טיפים פרקטיים. את כל כך הרבה שנים באמת סמנכ"לית משאבי אנוש בראש ובראשונה, וכמובן היום גם עושה מטה ועו"ש, ובאמת חברת הנהלה. אותה צופה שרואה אותנו, והיא מתכוננת נגיד לרעיון עבודה. כולה כזה ברעידות ופחד, לפגוש את אותה הסמנכ"לית המפחידה, רינת יוסף. מה את מציעה? אז הטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת זה באמת הנושא של האותנטיות. גם רינת יוסף הסמנכ"לית שמראיינת, מחפשת בסוף להכיר את אותה מרואיינת מי היא ומה המוטיבציות שלה. ומה הערכים שלה. ומה הערכים שלה. האם היא מתאימה לסביבה הארגונית, האם היא מתאימה לתפקיד, גם היא רוצה בסוף לתפור את החליפה הנכונה לאדם הנכון. ורק אותנטיות יכולה להביא את זה. ודבר שני, שאני תמיד אומרת, גם לילדים שלי, אתה הגרסה הכי טובה של עצמך. אתה אחד יחיד ומיוחד, ויש לך אחד כזה. אז למה שלא תמכור את הייחודיות הזאת, ואם זה באים לרעיון, בלי שום ספק, הסיכויים משמעותיים יעלו. הערך הראשוני שאת מדברת עליו, הוא הכי חשוב, זה האותנטיות. אותנטיות לגמרי. להיות אתה, לנסות להיות משהו אחר. זה מאוד ברור ושקוף, מי שמגיע ומנסה להיות מישהו אחר, כנראה זה המשרה גם של מישהו אחר. זה היה טוב. אל תנסו להיות מישהו אחר ברעיון עבודה, כי המשרה תלך למישהו אחר. לגמרי. וואי, זה היה טיפ של החיים, אנחנו נשים אותו באינסטגרם. עכשיו. מה לעשות? אנחנו הגרסה הכי טובה של עצמנו, לא? לגמרי. אין קופי פייסט באנשים. אין, לגמרי. יואו, את כזאת, וואו, אני רוצה ככה מסר שלך לאומה, תחשבי על אותה צופה שרואה אותנו, יש לך איזה מסר לתת לה? אני אתן את המסר הפשוט, אבל אני חושבת שהוא מלווה אותי לאורך כל הדרך, זה באמת להיות נאמן לעצמך, לדרך שלך, למטרות שלך, בסוף שאנחנו גם בחיים האישיים וגם בחיים המקצועיים מתמודדים כל הזמן, יש לנו אתגרים, נלווים לאתגרים כל פעם חששות ופחדים, אני תמיד אומרת שהאמונה שלך בעצמך מנהלת את הפחד, ולא הפחד מנהל את האמונה. אתה תראה את הסיכויים ולא את הסיכונים. אם אתה רואה את הסיכויים כל הזמן, אתה כבר במחצית מהדרך. בוא'נה, את קופירייטרית גם, את קלטת, כן? לגמרי. תראו את הסיכויים ולא את הסיכונים. קופירייטינג, רינת יוסף.
אלה הם החיים, בסוף אם אנחנו נבטח כל פעם שנראה סיכון, אז ככה, זאת הדרך שלי. את נכנסה לזה כמובן את התעוזה ואת ההתלהבות והאני מאמין שלי, זה כבר עוד מחצית מהדרך. ולא להתמקד במה יגידו עלינו, כי תמיד יגידו עלינו, אבל זה אכפת. זה לא משנה מה יגידו, זה רווח אישי, שלי, מקצועי. נראה לי רינת, שזכית בזה ביושר, אז אני רוצה להגיד לך שאת יוצאת מן הכלל, ושאני מאוד מאוד אוהבת אותך. ומודה לך שחלקת איתנו את כל הידע המדהים הזה שלך. תודה. תודה שאני חלק מהיום הזה, זה מדהים.